היום נתחיל כבר עם הרצאות בעתק. אני אתן את ההרצאה הראשונה ואחר כך נמשיך פה אחרי ההרצאה של משרד קלאס. אתם קרוב, קוראים לי גדעון אורדן, ואני שותף מנהל בפירמה שמתעסקת בשני תחומים, ייעוץ וליווי של פרויקטים, אנשי עסקים, חברות בעיקר בחו"ל, וחברה בתחום של טכנולוגיה ועיבוד מידע. בשנים האחרונות, סוג של מילואים, הייתי ראש המטה של המדען הראשי וראש רשות החדשנות וחבר מועצת המנהלים של רשות החדשנות. אנחנו בסשן הזה באים לדבר על העולם של הערים החכמות. קליקר עובד. אנחנו באים לדבר על עולם הערים החכמות, והשאלה היא כמובן איך אנחנו נפתח תעשייה של ערים חכמות בישראל, איך תתפתח פה הנואו של הערים החכמות, והמפתח לכל הדברים האלה, כמו הרבה דברים בחיים, יצאו לבר פיפן. בסופו של דבר, השאלה היא לא אם נעשה עיר חכמה כזו או אחרת, אלא מה יהיה הקונספט ואיך נחשוב מחוץ לקופסה ונייצר פה משהו אחר שלא קיים היום בעולם. אני יכול להגיד שלפני 5 שנים יצא לי לדבר עם איזשהו ראש עיר ודיברתי איתו על מיזם של ערים חכמות, והוא אמר לי, דיברנו על שכונה גדולה שהוא עמד להקים, ואמרתי לו, בוא נקים פה משהו אחר, נעשה פה משהו, באמת שכונה חכמה. אז הוא אמר לי, לא, השכונה שלי כבר חכמה, יש פה רחוב אלברט איינשטיין, רחוב כזה, כולם פה חכמים. אז כולם מדברים על ערים חכמות, אבל השאלה היא מה זה עיר חכמה באמת, והיותר חשוב זה איך יוצרים את זה, איך יוצרים את האקוסיסטם הזה של הערים החכמות בישראל. וכמו שאמרתי, it's all about people. לפני מספר חודשים פנו אליי איזושהי חברה של ייעוץ אסטרטגי, שפנתה אליה חברת הייטק, אחת מחברות הרב-לאומיות שפעילות פה בישראל, אחת מהגדולות, שפעילה פה כבר הרבה מאוד שנים ומצליחה מאוד, אבל המנכ״ל הרגיש שמשהו לא עובד כמו שצריך. והוא הרגיש שאם הוא ממשיך, כל הביזנס עובד מצוין, אבל אם הוא ממשיך בדרך הזאת, בסוף זה לא יצליח, ויתחילו להוציא מפה את הביזנס. הוא פנה לאותה חברת אסטרטגיה, והם פנו אליי. שאלו אותי, מה עושים? אמרתי להם, תראו, בכל חברה זה לא רק חברה עסקית, וזה בטח לא רק בהייטק, זה גם חברת אזרחים, סוסייטי, יש איזושהי פירמידה של עובדים. אם אני מסתכל על הפירמידה הזאת, ואני לוקח את עולם ההייטק, שאותו אני מכיר קצת יותר טוב, כל אחד יכול לעשות אינטרפרטציה לעולמות שלו, אז יש לנו בחלק התחתון של הפירמידה, יש לנו שרשרת עובדים שכולם מקצוענים. אני מדבר פה רק על חברה של מקצוענים. ובחלק התחתון ישנם אנשי ה-QA, בודקי התוכנה. זה סוג של אנשים מקצוענים בתחום שלהם, אנשים חכמים מאוד, שמה שהם רק עושים זה לבדוק את מה שאחרים עשו. הם לא מייצרים משהו מעצמם, הם בודקים את מה שאחרים עשו. מעליהם בפירמידה יש שורה שנייה של תכנתים. אלה אנשים שהם כבר מייצרים, ואת מה שהם מייצרים אחר כך אנשי ה-QA יבדקו, אבל האנשים האלה, הם עושים את מה שאומרים להם לעשות. הם עושים מצוין, הם מקצוענים, אבל הם עושים את מה שאומרים להם לעשות. דרך אגב, בשביל שתי השכבות האלה, אף חברה רב-לאומית לא מגיעה לישראל. אנשים מהסוג הזה, יש מצוינים, טובים מאוד, גם במדינות אחרות ובמחירים הרבה יותר זולים. השכבות האחרות מתחילות להיות יותר מעניינות, ובשבילם החברות הרב-לאומיות מגיעות לישראל. שתי השכבות שמעל, שכבה אחת זה שכבה ש מגדירים לה את הבעיה, והיא יודעת לתת פתרון. היא יודעת למצוא את הפתרון לכל בעיה שיש. והשכבה שמעליה זה אנשים שיודעים להסתכל על המוצר, ולהגיד, המוצר הזה שיש לנו היום, יש פה כמה נקודות שצריך לשפר אותן, ביחד עם אנשים שטובם הם חושבים על הפתרונות. אלה הם הטלנטים שבשבילם הגיעו למדינת ישראל. אבל השכבה הכי חשובה בכל חברה, זאת השכבה האלה.
זו שכבה קטנה מאוד של מעט מאוד אנשים, אלה אנשי הקריאייטיב. אלה אנשים היצירתיים שהם לא חושבים כאן ועכשיו. אלה החולמים של החברות. לפני כמה שנים עשיתי איזשהו פרויקט מאוד מאוד גדול בשביל איש עסקים מחול, וכדי ללמוד על הפרויקט הייתי אורח של נשיא דיסני. פתח בפני את כל החברה, הראה לי את כל ה... הייתי כמובן בכל הפארקים, היה כיף חיים, אבל הוא גם פתח לי את החברה מאחורה וגם אימן אותי קצת על התרבות הארגונית של החברה. אחד הדברים המדהימים בדיסני, לכל עובד בדיסני, מהבן אדם אחרון העובדים שעובד בתורים ועד לנשיא דיסני, יש את אותו טאג. שם משפחה בקטן, שם משפחתי בגדול, ואת הלוגו של הטירה של סינדרלה. יש רק קבוצה אחת בכל דיסני, זה עשרות אלפי עובדים, שיש לה טאג אחר. שם משפחה בקטן, שם פרטי בגדול, אבל הלוגו הוא אחר. הלוגו הוא של מיני מאוס כזה, עם השרביט קסמים שעושה איזה קסם כזה, זאת קבוצת הקריאייטיב. אלה אנשים שעושים את ההבדל בין דיסני לחברות אחרות. משם יצא המוצר הבא, המתקן הבא, הפארק הבא, הסרט הבא, כל מה שאתם מכירים מדיסני יוצא מהקבוצה הזאת. והם יודעים בדיסני שזה מה שעשה להם. בשביל זה יש את הקבוצה, בשביל זה יש לוגו אחר, מיתוג אחר, ונותנים למעמד אחר בחברה. חברה שחפצה חיים חייבת לפתח מתוכה את אותה קבוצה האלה. את אותם השקל. כולנו מכירים את הטיפוס הזה פה שבתמונה, שאם הייתי שואל כל אחד פה בעולם מי הגאון האולטימטיבי, אז כולם אומרים אלברט איינשטיין. כולנו מכירים את הסיפור, האגדה האורבנית, שאלברט איינשטיין היה תמיד גרוע ביסודי, והדיסלט, וכולי, הוא היה תמיד טוב. אבל מה שלא מספרים לנו, זה שאולי היה תמיד טוב גם בתיכון. וגם באוניברסיטה, בתואר הראשון והשני, וגם את הדוקטורט הוציא בשיניים. אבל הבן אדם הזה שינה את האנושות. שנת 1907, שנת הפלאות של איינשטיין, כל המדע עד אליה וממנה. הבן אדם הזה שינה את האנושות לא כי הוא היה מצטיין, הוא מעולם לא היה מצטיין. הוא לא היה מצטיין בכלל, הוא לא היה מצטיין בתיכון, הוא לא היה מצטיין בשום דבר. אבל אלברט איינשטיין היה יצירתי. האנשים החשובים בחברה, אלה לא המצטיינים. הם חשובים. הם יהיו אנשים, שאם דיברנו על הפירמידה, אלה יהיו שתי השכבות של הטלנטים העליונות. אבל השכבה הכי קריטית, זה השכבה של יצירתי. הם יכולים גם להיות מצטיינים. אבל החשוב הוא, שיהיו אנשים שמסוגלים לחשוב מחוץ לשבת. מסוגלים לחשוב בשבלונות אחרות. אם יש משהו שאנחנו זקוקים בו כדי ליצור את אותו אקו-סיסטם של אותם ערים חכמות וחשיבה יצירתית ומשהו אחר, זה האנשים האלה. ואלברט איינשטיין אמר שהדמיון הוא חשוב יותר מהשכלה. כי באמת האנשים האלה, הדבר הקריטי זה שהם ידעו לחלום. וידעו לחשוב אחרת. הם קיימים בכל חברה, אני לא יודע מאיפה אתם מגיעים, אבל בכל חברה יש את האנשים האלה. צריך רק לדעת לתת להם את המקום. לדעת לתת להם את היכולת לפתח את היצירתיות הזאת, את הכישרון הזה שלהם. העולם הזה של היצירתיות והחדשנות והכישרון הזה, הוא מגיע קודם כל מזה שיש הכרח. תראו, לא היה לנו... עדיין לנו מים במדבר, אז פיתחו את הטפטפות ולמדו איך למחזר. ומדינת ישראל היום מובילה עולמית בתחום הזה. ההמצאות הגדולות לא נכרח. אצלנו הבעיה היא רק מנוף כדי ליצור איזשהו פתרון יותר טוב. וזה הדבר שצריך לפתח אצלכם בחברה. צריך לחשוב איך לתת לאנשים האלה להתמודד עם הבעיות ולבוא אליכם עם הפתרונות. והאנשים היצירתיים שנמצאים שם איזשהו בפינה, הם יבואו אליכם, רק תנו להם את ההזדמנות. אחד הדברים החשובים בסיפור הזה, זה גם היכולת להיות עם אומץ ולהבין שאתה פורץ דרך. שאתה הולך לעשות משהו שאחרים לא עושים.
ללכת בשביל שאחרים לא הלכו. הדבר הזה הוא קריטי, והוא קריטי גם לחברות שמהן אנחנו באים. תראו, ענף הנדל"ן זה ענף שהוא מאוד מאוד שמרני. הוא בא ממקום מאוד אחר מהעולמות האלה של ההייטק, וזה שתמיד חולבים ורוצים קדימה. החוכמה היא לדעת להיות גם עם סבלנות, וגם עם אומץ, לדעת לפרוץ את הדרך. לדעת לעשות את הדברים אחרת ממה שאחרים מכירים. הדבר הנוסף, וזה גם משהו שאנחנו חייבים ללמוד אותו, זה לדעת לשתף את הדרך. השכל לא נמצא במקום אחד. דיברנו על האנשים היצירתיים האלה, החכמים, פורצי הדרך, הם לא נמצאים במקום אחד. הם לא נמצאים בחברה אחת ולא באוכלוסייה אחת. הם לא, למרות שנראה לנו שהם כולם, כל זאת זוכה פרס הנובל ובאים מהעם היהודי, לא, הם לא באים מהעם היהודי, יש עוד הרבה אנשים חכמים בעולם, והחוכמה היא לשתף את הידע. שיתוף הידע אחד ועוד אחד ייתן הרבה הרבה יותר משהו. והנקודה הזאת של שיתוף הידע, היום מבינים אותה בעולם, תראו, לאחרונה, אני לא יודע אם אתם מכירים את מטבע הליברה, זה מטבע וירטואלי שעשו אותו, ניסו ליצור אותו עכשיו לאחרונה, עדיין מנסים, ומי שיזם אותו, שזה חברת פייסבוק, היא הבינה שלבד היא לא יכולה. ויצרו קונסורציום שלם של חברות שעובדות ביחד, מפתחות אותו ביחד וחולקות את הידע. שיתוף הידע הוא מפתח קריטי. הדבר הנוסף, והוא גם מתפתח מאוד, וזה חלק ממה שאנחנו עושים פה גם בכנס הזה, זה יצירת הרשתות. הידע הזה, שהוא לא נמצא רק במקום אחד, הוא מפוזר בהרבה מאוד מקומות, אם אנחנו לא נהיה חלק מרשתות, שהידע הזה זורם דרך הרשת ואנחנו חלק ממנה וזה מגיע גם אלינו, אז אנחנו לא נצבור את הידע, אנחנו נהיה מחוץ למשחק. חלק מהותי בעניין זה להיות חלק מהרשת. עולם הרשתות, שמאוד מאוד מתפתח כמובן עם הפייסבוק, טוויטר, כל מיני כלים כאלה ואחרים, הוא עולם קריטי. עולם הקהילות הזה שבא וחולק את הידע, והידע זורם דרך הארגון שלכם, דרך הרשת הזאת. בדברים שאולי אפילו לא חלמתם. הדבר הזה הוא קריטי כדי לפתח את הנוער, ובסופו של דבר, אם נעשה את כל זה, אז תתפתח אצלנו תרבות של יצירתיות, של חשיבה מחוץ לקופסה, של פריצת דרך. לזה אנחנו נותנים, לא רק כל אחד בחברה שלו, אלא כחברה, כמדינה. בסופו של דבר, אנחנו בסופו של דבר רוצים לקחת את כל הידע הזה ואת כל מה שצברנו וגם לדעת איך להפוך אותו לבעל ערך כלכלי. כי בסוף אנחנו מתעסקים פה בביזנס ולא רק בגלל זה. כי בסופו של דבר אם אנחנו רוצים שרעיון גדול ילך ויעשה, יחולל את השינוי, אנחנו צריכים לדעת, בסוף לדעת איך אנחנו פורטים אותו לכדי ערך כלכלי. סטיב ג'ובס בשנת 2007 השיק את הסמארטפון הראשון. שלא לדבר על זה כל שהוא עולם מוציא אוניברסיטה, אבל כמו שאמרתי קודם, לא היה מצטיין אף פעם משום דבר, הוא פשוט היה יצירתי מאוד. ומה שהוא ידע זה לדעת לסמן את הדרך. אבל סימון הדרך הזה, הוא ניסה לעשות את זה גם בדברים אחרים, ולפעמים הוא גם קשה. מה שיצר את הערך ועשה את ההבדל, הוא בסופו של דבר, כי היינו יכולים לקחת את הידע הזה ואת מה שעשינו, את מה שצברנו ולתרגם אותו לערך כלכלי. אז אם אתם שואלים איך נגיע בסופו של דבר לערים חכמות ולפתח פה אקוסיסטם שלם של נוער, של אטלנטיק, לערים חכמות ובכלל, איך אנחנו ניצור את הערך המוסף של מדינת ישראל וכל מה שאנחנו עושים פה בעולם, המפתח הוא ההון אנשים. אותם אנשים יצירתיים, אותם אנשים טובים, אותם אנשים שצריך לתת להם את ההזדמנות לפרוץ את הדרך. תודה רבה. אני רוצה להזמין את השר יואב גלנט. אני חושב שלא צריך